כאן נטע מחדר הבקרה של משימת רקיעה. ואולי שמתם לב שהזיסמה שלנו היא אין חלום רחוק מדי. אפרופו, אין חלומות, אילי יש חלום חוזר, שבחלום אני מנחה סרטון ואז מגלה שבאתי בפיג'אמה. אוקיי. אבל יש חלומות שכן מתגשמים. כמו למשל להגיד שלום לאיתן סטיבה שנמצא בתחנת החלל הבינלאומית. שלום לכם מתחנת החלל הבינלאומית. השהות בחלל היא הגשמת חלום לא רק עבור איתן, אלא גם עבור כל מי שלוקחים חלק במשימת רקיע. מדענים ששלחו ניסויים, אנשי חינוך שכתבו שיעורים ועוד רבים וטובים. זה רגע מאוד משמעותי עבור כולם. ורצינו למצוא דרך להביא לחלל גם את החלומות שלכם. בשנה האחרונה נאספו חלומות מילדים ומבוגרים בישראל ובעולם דרך הפרויקט המקסים של ארגון דרימי בשיתוף מרכז פרס לשלום ולחדשנות וקרן רמון, שביקשו מכם לשלוח אליהם את החלומות שלכם לעתיד. הפרויקט המיוחד הזה הוא גם חלק מהחזון של רונה רמון, זיכרונה לברכה, שרצתה לעודד ילדים לחלום ולהגיע הכי רחוק שאפשר. היא האמינה שלחלל יש כוח לעורר בנו השראה ולייצר שפה משותפת וקירוב לבבות. עשרות אלפי חלומות הגיעו אל דרימי ועברו למאירות ומאירים שהפכו אותם ליצירת אומנות אחת גדולה שמכילה את כל החלומות. היצירה המרגשת הזו הוצגה כבר בכמה מקומות מרכזיים בעולם, כמו בטיימס סקוור בניו יורק, ביפן, בלונדון ואפילו במרכז פרס לשלום ביפו. ועכשיו, סוף סוף הגיע הזמן שחלומות יוצגו גם בחלל החיצון, בתחנת החלל הבינלאומית. ועכשיו איתן ישחרר בתחנת החלל הבינלאומית את דגל החלום הגדול. בדגל אפשר לראות חלק קטן מהיצירה הגדולה. בצד אחד מופיע כדור הארץ המורכב מציורים של החלומות שלכם, ובצד השני מופיעים 100 חלומות בכל מיני שפות. לא סתם בחרנו במשימת רקיע את הסלוגן "אין חלום רחוק מדי". ואם אתם רוצים ורוצות לצאת למסע סביב העולם ולראות את כל החלומות שאספנו, ייכנסו לאתר הפרויקט. שם מחכה לכם מפה אינטראקטיבית, בה אפשר לקרוא את החלומות שנאספו לפי מיקומי החולמים בעולם, וגם לראות את היצירות שנאספו בהשראתם על ידי 50 אומנים ואומניות מסביב לעולם. זהו, עד כאן היום מחדר הבקרה. לעוד סרטונים ופעילויות מתחנת החלל, שווה לבדוק את האתר של משימת רקיע. זה אתר חלום. אבל לא זה שאני באה לעבודה בפיג'אמה. זה...